שלום לכולם, פעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי לגבי העניין של אחדות הרצונות ברמה הפנימית וברמה החיצונית, וברצוני להסביר את העניין הזה. העניין הוא די פשוט, מי שיתבונן יראה שכל הסבל של האדם נוצר רק בגלל הנפרדות. מה זאת אומרת נפרדות? נפרדות פירושו שינויים. האדם רוצה כך ולא רוצה אחרת, ואז כאשר יש כך טוב לו וכאשר יש אחרת רע לו. אי אפשר להרגיש רע בלי שיהיה לאדם נפרדות ברצון שלו. מה זאת אומרת נפרדות? אם האדם היה רוצה את הכל באותו מידה, או שהוא לא היה רוצה שום דבר באותו מידה, דיינו הכל היה שווה אצלו, ממילא לא היה שייך שהוא ירגיש טוב ורע, ואז ממילא הוא היה מרגיש תחושה אחרת. מה הוא היה מרגיש? זה שאלה אחרת, אבל לפחות רע הוא לא היה מרגיש. ובעצם זה אומר שכל הרע שיש לאדם בחיים הוא רק בגלל נפרדות הרצונות. והעניין הוא שכלפי חוץ יש לאדם רצונות נפרדים, כי האדם יום אחד רוצה ככה ויום אחד הוא רוצה אחרת, ויותר מזה, בכל רגע ורגע גם יש לאדם רצון אחר. כי אם האדם מתבונן הוא יראה שכל רגע יש לו רצון אחר, כי האדם בכל רגע מחליף את הרצון שלו. ועכשיו בן אדם שואל, מה זאת אומרת בכל רגע? הרי זה לא בכל רגע, זה כל 5 דקות, כל 10 דקות אני מחליף את הרצון שלי, אבל זה לא בכל רגע. ואנחנו בעצם נחדד ונגיד שהרצון של האדם הוא בכל רגע ורגע, בכל חלקיק של שנייה יש רצון חדש. ולמה? כי האדם עושה את הפעולות שלו לא כהמשך של של הבחירה הקודמת, אלא האדם בכל רגע ורגע בוחר את הבחירה מחדש. כפי לדוגמה, נגיד שמסבירים, נגיד ניקח דימוי מנושא שוק ההון, מלמדים את הבן אדם, אם אתה לא מוכר את המניה, זה כאילו בחרת לקנות אותה. זאת אומרת, תדע לך, בכל יום ויום שיש לך מניה ואתה לא מוכר אותה, זה כאילו בחרת לקנות אותה. ומתי תמכור אותה? ביום שלא היית מוכן לקנות אותה. כי הרעיון הוא שהבחירו, האדם יש לו בחירה חופשית, ובכל רגע הוא בוחר מחדש את מה שהוא עושה. זאת אומרת, נגיד שהאדם הולך ברגל, הולך לאיזה כיוון, בכל רגע ורגע הוא יכול לבחור ללכת לכיוון ההפוך. ולמה הוא ממשיך ללכת לכיוון הזה? בגלל שיש לו רצון ללכת לכיוון הזה. וזה בעצם אומר שבכל רגע ורגע הוא רוצה ללכת לכיוון הזה. הרצון של האדם הוא בכל רגע ורגע מחדש. ופתאום האדם מחליט לעצור, פתאום האדם מחליט ללכת, פתאום האדם מחליט לחזור, פתאום הוא מחליט ללכת ימינה, ללכת שמאלה. הרצונות של האדם משתנים כל הזמן, ובכל רגע ורגע יש רצון חדש. וזה בעצם עולם הנפרדות של הרצונות, כי הרצונות משתנים כל הזמן. ובמציאות שלנו יש בכלל הרבה דברים נפרדים. יש מקומות שונים, זמנים שונים, דברים שונים, צורות שונות וכו' וכו'. אבל מי שיתבונן לעומק הוא יראה שכל הדברים הנפרדים בעולם הם מתחברים אחד עם השני. כי הרצונות של האדם, לדוגמה, אם האדם ישאל את עצמו, נגיד שהאדם עושה, נגיד עכשיו האדם שומע הרצאה. למה הוא שומע את ההרצאה? כי הוא רוצה לשמוע את ההרצאה. בכל רגע ורגע יש לאדם רצון לשמוע את ההרצאה. אני רוצה לשמוע את ההרצאה, אני רוצה לשמוע את ההרצאה, וזה מה שמשאיר את האדם בהרצאה. כי אם הוא יפסיק לרגע אחד לרצות לשמוע את ההרצאה, הוא פשוט ילך. והאדם בכל רגע ורגע רוצה לשמוע את ההרצאה. ואם אנחנו נתבונן לדוגמה על הדבר הזה, למה בעצם האדם בכל רגע ורגע רוצה לשמוע את ההרצאה? כי יש לו רצון אחד שלמענו הוא בא להרצאה. לדוגמה, האדם רצה לשמוע את מה שאני אומר, ובשביל זה הוא בא להרצאה, והרצון הזה בעצם מחזיק את האדם במשך ההרצאה. זאת אומרת, בעצם שיש לנו בכל רגע ורגע רצונות, והם כולם מתנקזים לרצון אחד. ואחרי שהאדם לדוגמה מסיים את ההרצאה והולך ועושה דבר אחר, למה הוא עושה את הדבר האחר הזה? כי הוא רוצה. ולמה הוא רוצה אותו? אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה כי יש גם כן איזה רצון אחר. ואם אנחנו נתבונן על כל הרצונות, אנחנו נראה שבסוף הכל מתנקז לרצון של האדם, לדוגמה, להרגיש טוב. כי הרצון, כי הבן אדם תמיד חושב שזה טוב וזה רע, ואז הוא אומר, טוב, אז אני רוצה את מה שטוב לי. אבל תמיד בסופו של דבר יש, ככל שמסתכלים יותר לעומק, מגלים שהרצונות הבסיסיים של האדם, הרצון לאהבה, הרצון לפה, הרצון לשם, הרצונות מתחילים להצטמצם עד שבסוף מגיעים לאיזה רצון אחד. שזה דרך אגב, כפי שאמרתי פעם, זה עדיין לא מסביר למה הרצונות האלה משתנים כל הזמן, כי זה שאתה רוצה להרגיש טוב זה נחמד, אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא כך? למה הרצון שלך להרגיש טוב בכל פעם בא לידי ביטוי בצורה אחרת? זה השאלה הרצינית. לא למה אתה רוצה את הדבר. אוקיי, אתה רוצה להרגיש טוב, הבנו. אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא ככה ולא אחרת? הרי יש לך בחירה חופשית, אתה יכול לבחור לרצות את הבעיה. נגיד שיש לך בעיה, תבחר לרצות אותה, ובזה נפתרה הבעיה. ובעצם ברמה החיצונית של המציאות יש הרבה דברים נפרדים, אבל ככל שמסתכלים פנימה רואים שדברים מתאחדים. אותו דבר בדיוק לגבי המציאות החיצונית, יש לנו חפצים שונים, דברים שונים, אבל תמיד יש מכנה משותף.
נגיד, יכולים לקחת כמה דברים שעשויים מעץ, והמכנה המשותף שלהם יהיה עץ, ואפשר לקחת, יש בעולם הרבה מכנים משותפים, מכנה משותף של דברים שנמצאים בכדור הארץ, יש המון מכנים משותפים. ובסופו של דבר, המכנה המשותף הרחב ביותר, נגיד לצורך העניין, זה המקום והזמן, כי כל הדברים שישנם, גם הדברים שישנם ברמה החומרית, וגם הדברים שישנם ברמה המטאפיזית, במרכאות, הרצונות, התחושות, המחשבות, כל הדברים האלה נמצאים בתוך זמן ומקום. זמן ומקום, אפילו זמן ומקום פילוסופיים, אבל נמצאים בתוך זמן ומקום. ובעצם זה אומר שבסוף הכל נמצא בתוך זמן ומקום, והזמן והמקום גם הם עשויים ממשהו, והמשהו הזה בסופו של דבר הוא ישות אחת. כי יש דבר אחד שממנו עשוי הזמן וממנו עשוי המקום, יש דבר אחד בסופו של דבר שבתוכו נמצאים כל הדברים. זאת אומרת שכל הדברים כולם במהותם בסופו של דבר הם מתאחדים. ומי שיעמיק את המחשבה שלו בדבר הזה, הוא יגלה שכל הרצונות השונים של האדם, וכל הבחירות השונות של האדם, וכל התחושות השונות של האדם, והטוב והרע, שזה הדברים המטאפיזיים במרכאות, וגם הדברים הפיזיים, המקומות השונים, האירועים השונים, הכל בסופו של דבר נמצא במקום של האחדות. כי ברמה הפנימית ביותר של המציאות, כל המקומות כולם נמצאים באותו מקום, וכל הזמנים כולם מתרחשים באותו זמן, בדיוק כמו לפני שנוצר כל מה שנוצר, שאז לא היה זמן ולא היה מקום, ושם כל המקומות היו באותו מקום וכל הזמנים היו באותו זמן. והאמת היא שיש דבר עוד יותר עמוק, כי גם לפני שהכל נוצר גם אז הכל היה קיים, לפני שנוצר הכל היה קיים, אלא שזה היה באחדות ואחר כך זה נפרד, האחדות והנפרדות נפרדו. בכל מקרה, השורה התחתונה היא שככל שאדם מתבונן יותר בדברים האלה, מנסה להביא את הדברים לעומק, מה זה המציאות, מה התכלית וכו' וכו', בסוף הוא רואה בעיניים שלו איך כל הנפרדות של העולם בסופו של דבר יש לה שורש של אחדות. ואז הוא רואה שהנפרדות, הדברים השונים, הרצונות השונים, במהותם בכלל רצון אחד. וכאשר האדם, ולא הרצון להרגיש טוב, אני לא מדבר על הרצון להרגיש טוב, כי הוא, גם הוא כל הזמן משתנה, משנה את הצורה שלו. אני אומר שיש בסופו של דבר ברמת הרצונות, מי שיתבונן לעומק למה הוא רוצה את הרצונות שלו, בסופו של דבר הוא יגיע להבנה של לרצות ולא לרצות זה אותו דבר, שיש רצון ואין רצון זה אותו דבר, של לרצות ללכת ימינה ולרצות ללכת שמאלה זה אותו דבר. וכאשר אתה מבין את זה, ממילא הוא גם כן יחווה את זה בצורה הזאת, ואז הוא יחיה חיים טובים באמת, כי כלפי חוץ הוא ימשיך לרצות ללכת ימינה ולא שמאלה, בדיוק כמו שבמציאות שלנו יש ימין ושמאל. אבל אף על פי כן, בחוויה הסובייקטיבית שלו, חוויה האישית שלו, שזה הדבר החשוב ביותר, לא מה אמרו לו אלא מה הוא הרגיש, בחוויה האישית שלו הוא ירגיש באמת שאין הבדל בין הרצון הזה לבין הרצון הזה, כי מצד אמת הכל אחד ממש. וזה נקרא השקט הפנימי של האחדות הרצונות הפנימית, כי בתוכך אתה יודע שזה אחד, וזה לא באמת משנה ימינה או שמאלה. והימינה והשמאלה שהם הנפרדות, הם עדיין מחוברים אחד עם השני, בזה שאין הבדל בכלל בין רוצה ללא רוצה, כל שכן שאין הבדל בין אני רוצה ללכת ימינה ורוצה ללכת שמאלה, או אני רוצה את זה ולא רוצה דבר אחר. בשורה התחתונה, כשאדם בודק וחוקר את שורש הרצון שלו ומנסה להבין למה אני רוצה דווקא ככה ולא אחרת, למה, מה גורם לי להגיד שזה טוב וזה רע, מי שיעשה את זה מספיק פעמים, בסופו של דבר הוא יגיע להבנה שהכל אחד ממש, ואז הוא יחיה חיים טובים באמת. ושיהיה לכולם המשך יום של אחדות פנימית של הרצונות. תודה.